איזה עריכה, יא בבא. וואי, קטלני. קיצור, עכשיו, תראו איך אני מתקרא, אהלן, אני עידו בן דוב, ואני עידו, עידו, די-ג'יי, זה עידו. שיוצא, תורידו את הסטר. הנה צוק, מטורף על החיים שלו, משחק איזה טייסטו, כולה יוצר בקיובייס. זה אמרו פה את המוח, לא נותן להשחיל מילה, מה, רבאק. אני מנסה יענו להראות שאני בן אדם רציני וזה, ויש מאחורי עכשיו עריכות, כאילו אני עף, וזה יופי. זה עריכות, זה עלה לנו מלא כסף, שתדעו לכם, בלי להשתכנע. קיצור, מה אתה מציין פה את המוח? תן לי לרקוד. מה תן לי לרקוד? אתה חופר, אני מנסה להראות פה סרטון רציני, ואתה מזיין לך פה את המוח. וואי, רבאק. קיצור, איפה הייתי? נכנס עוד פעם, נכנסים לכדור הארץ. רואים פה אותנו CLV, אנחנו עבריינים ואנחנו די-ג'אים ואתם יענו כלום. מבינים? ורואים אותי, הנה, פה. עוד פעם, 3, 4 הנה, עכשיו תראו אותי מתקלט, וצוק נדחף ונוגע לי במיקסר כדי להראות שהוא גם יודע. אבל הוא לא יודע. הבנתם? עכשיו תראו לי יש אוזניות לבנות יענו, וציוד וזה, ולצוק אין כלום, כי צוק סתם גבוה. זהו, נראה לי.